מוזיאון המדע על שם בלומפילד ירושלים לרשת אורט שותפים לפרויקט חדש של האיחוד האירופי בשם אוסוס Open Schools for Open Societies. אחת מתוכניות ההעשרה בנושא מדע היא התוכנית של אוסוס. החבר'ה שעברו פה ולמדו כל השנה מתנסים בלהקים עסק משלהם על כל המשתמע, ובעצם עם השיתוף פעולה עם אוסוס, המוצר שהם היו צריכים לחשוב עליו הוא בעצם קהילתי. הכנו מוצר שהמטרה שלו, כמו שאתם רואים פה, היא לעזור לילדי העיר עכו להכיר את העיר שלהם ואת ההיסטוריה שלה בצורה חווייתית. ברגע שהעלינו את הרעיון ודיברנו ללמוד על העיר עכו, הם כמובן הלכו והוציאו מידע מהוויקיפדיה. ואז אמרתי, לא, אני רוצה שרגע נחשוב ונצא מהקופסה, איך אפשר ללמוד על העיר דרך מדע. יש לנו פה כמה מהתוצרים היפים של צילומים שעבדו עליהם במשך הרבה זמן. כל צילום נבחר בקפידה. הצטרפנו לפרויקט יזמים צעירים, צילמנו להם כל מיני תצלומים למשחק שהם ייצרו למוצר שלהם. לראות אותם הרצינות של ללכת עם הרשימה ולעמוד במשימת צילום של כל הדברים ולשתף פעולה היה פשוט מקסים, ושוב הכרנו ברגליים את עכו דרך זה. אז בשנה הבאה אנחנו הולכים ליצור קשר עם מנהלי בתי הספר היסודיים בעיר, שמלמדים בבתי הספר היסודיים על העיר עכו. ונפעיל את הילדים עם אותו משחק שבא ללמד על העיר עכו. מעבר לזה, הרעיון הוא ללכת ועם אותם ילדים להמשיך את הפרויקט ביצירת שאלות חקר שהם יבנו בעצמם.